זה לא סוד שהצבתי את המדעים בראש סדר העדיפות של מדינת ישראל, מערכת החינוך במדינת ישראל. זה גם לא סוד שבעשור האחרון אנחנו רואים הידרדרות בכמות מסיימי 5 יחידות מתמטיקה. ירדנו מ-13,000 לפני עשור ל-8,500 בלבד לפני שנה וחצי, ואני נחוש להפוך את המגמה בכל המקצועות ובכל העוצמה האפשרית. אתם נבחרתם בפינצטה, אתם חוד החנית של עם ישראל, של מדינת ישראל, ואחריות עליכם עצומה. אתם סיירת המטכ"ל של המדעים, ואפילו הפרופורציה היא להתקבל לאולימפיאדה היא אפילו יותר קשה משהייתה לי להתקבל לסיירת מטכ"ל במספרים שנתתם. ואני ממש נושא אליכם עיניים, ועם ישראל, מדינת ישראל, נושאים אליכם עיניים, כי העוצמה של מדינת ישראל היא בדיוק ברוח ובמוח וביצירתיות. זאת תמיד הייתה עוצמתנו, ואני מאחל לכם הצלחה. אני אחכה לכם פה אחר כך, אנחנו ניפגש גם אחר כך, ואני רוצה לראות תוצאות. אני רוצה לראות תוצאות טובות, אני רוצה לראות מדליות זהב. זה לא רק בשביל הסימבוליקה, אתם סוחבים על הגב את כל המדינה כלפי מעלה. אנחנו חייבים אתכם כאליטה מדעית, מחשבתית, שתישא על גביכם. אתם בעתיד תהיו חוד החנית בהייטק, אתם חלקכם תפתחו את האלגוריתמיקה שתשפר את ביצועי כיפת ברזל פי 4. אז אני מאחל לכם הצלחה, אני יודע שהטלתי עליכם עוד יותר מסע, אבל החיים לא הולכים להיות קלים. בכל תחום בהיסטוריה שראינו התפתחות גדולה וראינו את האנשים הגאונים, זה נבע מעבודה מאוד מאוד קשה. במוזיקה, במתמטיקה, באומנות, זה לא רק כישרון מולד. החלק המולד הוא בוודאי משמעותי, אבל בלי העשרות אלפי שעות פשוט של מאמץ וזהה ועוד מאמץ ותסכול ועוד מאמץ, אז אנחנו נשארים בינוניים. בתלפיות ידעו שהתקבלתם, זאת אומרת, זה היה חלק מה... הבנתי. נבחרת שלנו מורכבת מארבעה תלמידים, לצערנו עד היום לא קרה שהייתה לנו בת בנבחרת. אנחנו מאוד מקווים שזה יקרה, אבל זה עדיין לא קרה. הגיעו בנות בין 10 הראשונות, אבל לא מעבר לזה. אני יכול להגיד על התלמידים שלנו, ואני מניח שהתלמידים בכל האולימפיאדות, התלמידים האלה אוהבים להתחרות. הייתה בעיה שבנקאות באינטרנט, פועלים באינטרנט, אתה נכנס עם יוזרניים ופסוורד, והייתה בעיה שלא מעט אנשים גנבו את הסיסמאות בכל מיני שיטות, פישינג והכל, ואז איך אפשר להגן על בנקאות באינטרנט אם יש סבירות לא קטנה שמישהו גנב את הסיסמאות? ובא ליאור ואמר, לא צריך, לא צריך. אנחנו נשאיר את האותנטיקציה כמו שהיא, אבל בהתאם לסיכון של פעולה בנקאית, נרים או נוריד את רמת העניין. למשל, אם הבן אדם סתם גולש בשביל לראות את מצבו בחשבון בנק, שייכנס, אין סיכון. אם הוא בא להוציא 50,000 דולר והוא במקרה כרגע נמצא בצפון קוריאה, כנראה שזה קצת חשוד, ואנחנו נתקשר אליו אפילו. והדבר הכל כך מובן מאליו הזה, זה דבר שאף אחד לא חשב עליו בעולם קודם, ובגלל זה עשינו אקזיט של 150 מיליון דולר. איך בכלל הולך כל תהליך המיון של האולימפיאדה? בשלב א' יש כמה אלפים של תלמידים שעושים מבחן בבית ספר, אחר כך יש שלב ב', שהמאות שהצטיינו עושים מבחן בתל אביב, ואז יש ימי אימון שרק 50 מתקבלים אליהם, ובין אותם 350 מגיעים לימי אימון, ואז בעצם יש ימי אימון בתל אביב שבמלחם לומדים חלק מהחומר, נבחנים עליו בכל מיני מבחנים של האולימפיאדה, ולאט לאט מסנדים את האנשים עד שמגיעים לקבוצה של ארבעה, והם אלה שטסים. והסיבה שאני מספר דווקא את הפרט הטכני הזה, זה כי האולימפיאדה לא מוגעת רק באותם ארבעה אנשים שטסים.
יש לזה רוחב שזה מגיע להרבה יותר אנשים, וזה מתחבר גם קצת למה שתום אמר פה. כשמה שיפה באולימפיאדה זה שנגיד פיזיקה ומתמטיקה וכימיה זה דברים שלומדים בבית הספר. מדעי המחשב גם לומדים בבית הספר, אבל האולימפיאדה שלנו מדברת על אלגוריתמיקה, שזה תחום שהוא הרבה פחות נלמד בבית הספר. ומה שהאולימפיאדה הזאת עושה זה שהיא מאוד מעלה למודעות אצל הרבה תלמידים את האפשרות שיש סוג אחר של תכנות, שלא רק לכתוב אפליקציה, אלא לחשוב יותר בגדול. בסופו של יום האלגוריתמיקה זה מה שמניע את מנועי החיפוש של גוגל, זה מה שמפעיל את הניווט של Waze, וזה מה שבעצם משמש אחר כך כבסיס להרבה מאוד טכנולוגיות, וכמובן לדברים שיש בצבא, והעובדה שכמעט כל מי שיושב פה הולך לעשות שירות ארוך וממש חשוב בצבא בדברים טכנולוגיים מאוד מראה את זה. ואני חושב שזה גם מאוד מציג את מה שכיף בלימוד הזה. זה לא רק משהו טכני, זה לא רק לתכנת בדברים קטנים, זה נותן לך בעיה יחידה כיפית, ואתה צריך לשבת ולחשוב עליה עכשיו 5 שעות, בסוף להוציא תוכנה שפותרת את זה. אז אני התחלתי מנבחרת העתודה, ואז העבירו אותי לנבחרת הבוגרת בסוף כיתה ט', ומשם הייתי שם שנתיים, עד עכשיו. וכשאתה בנבחרת, באיזה תדירות נפגשים? כל שבוע? בנבחרת במתמטיקה יש לנו, קודם כל יש אחריה, יש שלב הוציא של תחרות, יש שלב בתי ספר, כמו שהם כבר הסבירו. אבל כשאתה בנבחרת, מה אתה עובר? אוקיי. אז יש לנו מחנות אימונים. במהלך השנה. במהלך השנה. כן, יש לנו 2, 3, 4. שכמה ימים זה מחנה אימונים? שבוע. שבוע. זה בזמן הלימודים? לוקחים... לפעמים כן, זה לא, זה תלוי. זאת אומרת, זה בונוס אם זה בזמן הלימודים. אוקיי, טוב. כן, זה 3, 4 שבועות בשנה, ובנוסף לזה יש פגישות שבועיות במקומות שונים בארץ. אני המאמנת הראשית של כימיה, וזו השנה הראשונה שלי, אז אני מאוד מקווה שנציג את המדינה בכבוד. ונחזור עם מדליות השנה. שיש לי כאן שתי מטרות עיקריות בשיחה. קודם כל להביא בנות, שאני מקווה שנעשה את השנה הבאה. ודבר מאוד מאוד עיקרי נוסף הוא לגרום ולהחזיר את המקצוע הכימיה למפה במדינה, כי הוא הולך ודועך, ושמתי לב לזה גם עם הפגישות שלי עם המורים שיצרתי במהלך השנה. המקצוע הזה הולך ונעלם, ויש המון תיכונים שפשוט מפסיקים ללמד כימיה. גם כן תלמידים וגם המודעות היא מאוד מאוד נמוכה, אז אני מקווה שנעשה את זה בשתי דברים, קודם כל נביא מדליות, ודבר נוסף שחשבנו מאוד ואנחנו מאוד רוצים לעשות ונצטרך את העזרה שלך לשם כך, זה עוד שנתיים להביא את האולימפיאדה הבינלאומית לארץ. אז תמשיכו בעבודה הקשה, כי אתם סוחבים על הגב את מדינת ישראל. אני מחכה לכם, אנחנו נתראה אחר כך, ואני באמת מצפה פה לא להיות מסוגל להרים את כמות המדליות. שיהיה בהצלחה.